אז יופי. אז קודם כל, כיף שאתם פה, ברוכים הבאים, ערב טוב, אנחנו באנרגיות טובות, כולנו, אני מקווה שגם אתם, אנחנו פה מאחורי הקלעים. לא נותנים לשום דבר להוריד לנו את התדר, ובמיוחד בגיל שלנו, אני לא יודעת איך אתם, אבל הרבה דברים קורים, חלק מהדברים בשליטה שלנו, חלק לא בשליטה שלנו, ואני אומרת שמה שלא בשליטה שלנו, נשחרר, ומה שבשליטה שלנו ננסה לעשות את הטוב ביותר. זה מבחינתי הדרך שבה אני חיה. אז אנחנו היום ככה גם נציג כמובן את יפית שותפה שלי, ונציג את עצמי ונספר קצת למה אנחנו פה ערב, מה אנחנו באמת רוצות ליצור ביחד איתכם, ואנחנו גם רוצים ורוצות שתהיו פה עם מצלמות פתוחות כל המפגש כמה שאפשר כדי שנוכל גם לתקשר לראות אתכם, ובעצם המפגש הזה פה הוא לא דידקטי היום, הוא מפגש של היכרות, מפגש של שיח פתוח, עמוק עד כמה שניתן יהיה, ופה בשביל ללמוד אחד מהשני ובשביל ליצור לנו מרחב חדש בעצם, חדש ומאפשר. אז יפית, אני אתן לך את הבמה, את השותפה האולטימטיבית שלי, בבקשה. ערב טוב, נעים מאוד לפרצופים החדשים ולאלה שכבר הכרנו. אז אני מאוד שמחה לראות אתכם היום, ובעצם כל פעם לראות פרצופים חדשים ולהבין שבאמת יש צורך מאוד גדול בקהילה, ולהעביר את כל הקהילה ואת הדברים שחשובים בקהילה הזאת בעצם לקהילה דיגיטלית, וזה שיתוף הפעולה ביני ובין נוגה. אז נעים מאוד, אני יפית, אני בת 50, אני מגיעה מרקע טכנולוגי, התעסקתי באי-קומרס, התעסקתי בקהילות דיגיטליות, שזה בעיניי, בשבילי זו התשוקה הכי גדולה, שהיא מחברת הרבה דברים שאני אוהבת לעשות, שזה גם את עולם הדיגיטל, העולם הטכנולוגי, אל העולם האנושי, אל העולם של החיבור, ובעצם אנחנו משתמשים ביכולות הטכנולוגיות בעצם כדי לחבר אנשים, ולקחת אנשים ביחד לייצר איזשהו תהליך משותף, וזה ככה היה החזון כשהקמנו את הקהילה, ושוב אנחנו רק בחיתולים, אנחנו כל הזמן, אנחנו עוד מייצבות ומעצבות אותה, ומנסות להבין מכם מה הצרכים, ובקיצור נוגה תספר על זה יותר במפגש, ואחר כך נעבור להצגת המערכת שאני אעשה אותה בהמשך. אז חשוב להגיד, יפית גם, לנו זה טריוויאלי, אבל אנחנו פה הקמנו רשת חדשה, נסביר את זה, מחוץ לפייסבוק, מחוץ לאינסטגרם, מחוץ לטיק טוק, מחוץ לכל מה שהכרנו קודם, זה רשת שנקראת, היא יושבת על פלטפורמה שנקראת מייטי, ואנחנו נקראים רשת החיים הטובים מעל 60, זה מה שבחרנו כשם הקהילה, זה בעצם קהילה דיגיטלית וירטואלית, שהתחלנו לייצר בתוכן, קצת יפית אולי תתני קצת איזה אינפוט על הקהילה הרשתית הזאת, כדי שנבין כולנו. כן, אני מרוב שאני נותנת את הפיץ' הזה ומסבירה על הקהילה, נראה לי שכבר כולם מכירים. אז בעצם רשת החיים הטובים היא למעשה רשת חברתית, כמו שאתם מכירים אותה, שיש בה אפשרות לפרסם תוכן, ויש בה כל מיני סוגים של קבוצות, וכולם נמצאים שם, כשהם נכנסים הם מקימים בעצם פרופיל אישי. הפרופיל האישי של כל אחד זה בעצם המפתח לבצע חיבורים והיכרויות במערכת. המערכת הזאת במראה שלה היא דומה לפייסבוק, אבל למעשה היא רשת הרבה יותר חכמה. קודם נתחיל מזה שהיא רשת סגורה, היא רשת פרטית שלנו, אין שם שום מפרסמים, אין שם אלגוריתמים, יש שם אותנטיות שמביאים בעצם האנשים שמתחברים, כל אחד בפרופיל האישי שלו, שהוא מייצר בכניסה למערכת, ולמעשה גם דרך המרחבים השונים שאנחנו יוצרים, וגם דרך מה שאנשים מביאים לקהילה, כי בעצם למעשה בשורה התחתונה הבמה הזאת היא של כל האנשים בקהילה. המקום הזה, הרשת, זה המקום לבטא את עצמנו, כל אחד מוזמן להשתמש בה, להעלות תכנים, לשתף בה. אנחנו לאט לאט בונות בעצם את עיצוב הפנים של הרשת הזאת, כדי שהמתחמים והמרחבים שנפתח יהיו מדויקים. אז למעשה הרשת הזאת התחלנו לייצר גם כל מיני סוגים של תכנים ספציפיים, וגם יש בה מרחב אחד גדול. נוגה, את אומרת שניכנס עכשיו להראות אותה? לא, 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 עדיין לא. רק אחת, זה בסדר, רק המידע הראשוני הזה. אז למעשה היא מתפקדת כמו רשת חברתית, אבל היא הרבה יותר חכמה, כי יש בה אפשרות לראות מי גר קרוב אלינו,
בן אדם שאני נכנסת לפרופיל שלו, המערכת יודעת להגיד לי מה תחום העניין משותפים, מה הוא מחפש ברשת, האם הוא מחפש קשרים עסקיים, זוגיים, אישיים, חברתיים, מה תחום העניין שלו, מאיפה הוא בארץ, מה הוא מספר על עצמו. ולמעשה האלגוריתם הזה יודע לחבר בין אנשים, וזה קסם שנוגה ואני קוראת לו people magic, וזה מה שאנחנו רוצות להביא לקהל הזה שזה אתם. זהו בגדול, אז זה שיתוף הפעולה בינינו, אני מביאה את כל ההקמה הטכנולוגית של הדבר הזה, ונוגה מביאה את הידע והניסיון שלה בקהילות, ונחזור אלייך, אני אחר כך אראה לכם את הרשת, ושימוש ראשוני ככה שמה כרגע נמצא. אז יופי, אז תודה יפית, יפית היא המומחית לגמרי. אני באה מעולם אחר, אני נוגה קובץ', מי שמכירה אותי כאן, אז באמת פתחנו את הקהילה של נשים מעל 50 בשנת 2015, כדי לתת מענה לאיזשהו צורך, זה היה צורך שלי, ליצור מרחב שבו נוכל לדבר. את כל מה שעובר עלינו בתקופה הזאת, אני הפכתי לסבתא, הייתי אישה גרושה, היו לי כל מיני הורים מתבגרים, כל מיני עניינים שהעסיקו אותי ולא היה לי איפה לדבר אותם ולא היה לי איפה לשתף אותם, אפילו לא עם בני משפחתי בעיקר. ואז נוצרה הקהילה הזאת שבאמת התחילה ממפגשים קטנים בבתים והפכה אחרי זה למרחב של כנסים, אירועים שעשינו, באמת הקהילה תפסה תאוצה מאוד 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 גדולה והפכה להיות סוג של מרחב בטוח להרבה מאוד נשים, ויש פה את סימה שמעידה, שעדה שהייתה בתקופה ההיא, וגם עירית שמספרת שהיא כבר מכירה, אז באמת הקהילה עשתה עבודה מצוינת בדיוק לצורך הזה של נשים שרצו לדבר על מה שעובר עליהם בשלב הזה של החיים, אבל לא רצו לעשות את זה בפומבי. פייסבוק היה רק פלטפורמה שבה אנשים אמרו אני רוצה, והם נכנסו לתוך קישורים והם הגיעו למפגשים שהיו לנו בכל הארץ, שנשים הובילו אותם, ובאמת זה היה הצלחה גדולה. ב-2020 הגיעה קורונה וסגרה לנו את כל הסיפור היפה הזה, ובעצם מאז הקהילה עמדה ריקה די תקופה ארוכה. אני לא כך ידעתי מה לעשות איתה, אני הייתי בעצמי בתוך איזשהו משבר אישי, הוריי נפטרו ואני עברתי עם עצמי גם כל מיני שאלות עם עצמי, לאן אני רוצה ומה אני רוצה, ולא ידעתי לתת לזה תשובה. מי שמכירה אותי בתקופה הזאת, גרתי באוטו בית ונדדתי בארץ ועשיתי כל מיני דברים קצת משוגעים, כי באמת לא ידעתי, הבנתי שהעולם הולך למקום שהוא לא ברור, ולא ידעתי כל כך איך למקם את עצמי ביחס למה שכבר הבנתי שקורה, ובעצם הקהילה לא כל כך, לא הייתה קהילה. בקיצור, לפני שנה, אחרי שהוריי נפטרו ונולדו לי בשנים האלה הרבה נכדים החלטתי שהקהילה חשובה מדי בשביל שאני לא אתן לעצמי ולמרחב, כאילו היא פשוט שקעה שם איפשהו במצולות. ואז החלטתי שבאותה תקופה גם הייתי בחול, חזרתי, למדתי, שם הכרתי את יפית, לימודי רוח כאלה ואחרים, ולקחתי את הסיפור של ה-AI שנכנסתי לסיפור של ההבנה שהעולם הולך לממד חדש עכשיו, אז בעקבות זה שאני גם צלמת, לקחתי את כל הנושא של ה-AI ואמרתי, טוב, אני אתחיל להתעסק עם זה, אולי משם יגיע לי איזה רעיון, איזשהו צורך, איזשהו עניין. אני בעיקרון גם יזמית עסקית, אז כאילו אמרתי, יגיע איזה רעיון, אני לא יודעת מה לעשות, כי העולם שהיה ב-2020 לא היה אותו עולם שחזרתי לה ב-2025, ואמרתי, אוקיי. ואז אמרתי לעצמי יום אחד, טוב, אני אצור כמה סרטונים ב-AI, לא בא לי להיות ברשת, לא בא לי פייסבוק בכלל, לא סבלתי את המקום, הייתי שם, כאילו הייתי מחוץ למקום הזה די הרבה זמן, ואז אמרתי, טוב, אני אשים 2 סרטונים, 3 סרטוני AI ונראה מה יקרה. ובסרטונים האלה הרצון היה באמת לראות אם נשים או אנשים ירצו לדבר על הקהילה, אם יש עניין בקהילה. ואז עשיתי כמה סרטונים, העליתי אותם, ופשוט זה התפוצץ, כאילו אנשים הגיבו לי בצורה מאוד מאוד מפתיעה, ששאלתי שם בעצם אם מי שמעניין אותו משהו על קהילה, שיכתוב לי את המילה קהילה או 60 או כל מיני, ופשוט אנשים הגיבו ואמרתי אוקיי, יש פה משהו שמעניין אנשים בגיל הזה, כמו שאותי עניין לקבל ליצור, זה לא לקבל, אלא ליצור מרחב שבו נוכל לדבר את מה שעובר עלינו, אבל בצורה שונה, לא ברשת החברתית הזאת הערומה והבלתי נסבלת, אלא פה. ואז באמת התחלתי לפתוח את המרחב הזה של ההבנה שיש מרחב שהוא אחר, דיגיטלי, גם אגב המלחמות באמצע, וכל האזור הזה של ההבנה שאנחנו לא נוכל יותר לייצר קהילה פיזית, רק פיזית, כי זה לא יעבוד. אז באמת פה נוצר החיבור ביני לבין יפית, ואמרנו אוקיי, יש פה רעיון של קהילה, יש פה אפשרות ליצור את זה על מרחב דיגיטלי שהוא מדהים וחכם, ויאללה בוא נלך על זה. אז כך נולדה הקהילה, ובעצם נתנה מענה, אני באופן אישי מספרת את הסיפור שלי,
לי אין איפה לדבר היום. המשפחה שלי גם אחרי הקורונה ועוד הרבה לפני, לא הייתה מחוברת אליי בתדר של איך אני אקרא לזה בעדינות, לא היינו מיושרים ברמת ההבנה של כל מה שקורה סביבנו, ולי אסור היה לדבר על כל מיני דברים שראיתי והבנתי, ואני החלטתי שאני לא מדברת, אני סותמת, ואוקיי, סבבה, אבל בכל זאת אני בער בי הצורך לדבר ולשתף ולספר, אני ממש הגעתי למצב שאני בשתיקות הרבה מאוד זמן, כי אין לי עם מי לחלוק, פשוט אין לי. וזה היה תסכול מאוד מאוד גדול, אני לא יודעת מי מכם חווה את התסכול הזה, הראשוני הזה, שאין לה עם מי לדבר. אני גם לא בזוגיות, אין לי בן זוג, אני לא חיה, וחברות כבר הרגשתי שאין לי כל כך מה לדבר איתם, אז הרגשתי בדידות מאוד מאוד גדולה בהיבט הזה. הרגשתי שאין לי פשוט עם מי להיות, ואז פשוט התבודדתי, יצרתי לעצמי מצבי חיים מאוד מאוד בודדים, שאני יודעת היום שהם היו מאיזה סוג של בריחה, אוקיי, זה מה שהיה, אבל ידעתי שזה לא מצב שאני רוצה להיות בו לאורך זמן. אני רוצה כן לצאת מהבדידות, אבל עם אנשים שידברו את השפה שאני יכולה לתקשר איתם, אבל והיא תהיה שקטה ורגועה, לא בתוך הפלטפורמות הגדולות, ואז גם שם אני אוכל גם להביא את עולמי, לספר מה שעובר עליי, לשתף את זה עם עוד אנשים, ובאמת ליצור פה איזשהו מכנה משותף שיתאים לכולם. עכשיו, אני לא יודעת מי מכם חווה את החוויה הזאת של הבדידות, נקרא לה החברתית, המשפחתית, או בכלל כל מיני חוויות שיש לנו בגיל הזה, שאנחנו עוברות אותם לבד, ואין לנו עם מי לחלוק. אז יש עוד דברים שאני חושבת שהם לא רק הנושא הזה שאני העליתי, את הבדידות, יש עוד נושאים שבעקבותיהם החלטתי שהקהילה הזאת יכולה להיות באמת המקום המתאים ביותר. אני בטוחה שיש עוד דברים. אז קודם כל אני רוצה להעביר את הבמה אליכן, אני רוצה לתת לכל אחת מכן באמת את הבמה, את ההזדמנות, ושוב, לא בזמן רב של מיקרופון, אבל כן, כל אחת יכולה קצת לשתף ולספר על עצמה קצת, וזה פרטים טכניים אם צריך, אבל זה לא העיקר. מה עובר עליה בתקופה הזאת, ובאמת איזה דברים היא הייתה רוצה שהקהילה או המקום, המרחב הזה, ייתן לה, יאפשר לה. אוקיי? זה כאילו החוויה שאנחנו רוצים היום ליצור פה. אז אתם מוזמנות ומוזמנים לפתוח מיקרופונים, ובאמת לעשות איתנו איזשהו שיח הכי כאילו אנחנו בסלון, לא באיזה קונסרבטוריום שצריך לדבר לפי הסדר, או לפחד להגיד את מה שיש לנו. מיכל, את האמיצה הראשונה. אני? אם את אוקיי. מעוניינת, בסדר? נכון, אני באמת מעוניינת, כאילו זה ממש עמד לי על קצה הלשון. בבקשה. אני כל כך מבינה אותך. אני חושבת שיכולה להיות לנו שפה משותפת, לפחות, אם לא יותר, גם בנושא הזה, של מה שדיברת כרגע. אני לא חווה בדיוק את הדברים שאת חווה, אבל משהו באותו מרחב, באותו עניין, באותם נושאים, פלוס מינוס. אבל כן, אני חושבת שיש לנו בנושא הזה דיבור, דיבור, אנחנו יכולות לדבר על זה לא מעט. אז ככה אני אספר על קצה המזלג, אני התאלמנתי מוקדם מאוד, בגיל 53, אני היום בת 70, 71 כבר, והייתה לי זוגיות, הייתה לי זוגיות אחת של כפעמיים אפילו, אחת קצרה יותר, אחת ארוכה יותר, לא צלח, וזהו, ואז לא חיפשתי זוגיות יותר, רציתי את השקט שלי, רציתי להפנים מה שעבר עליי, וכן, גם מבחינה חברתית, גם זו תופעה ידועה שאחרי שאתה מתאלמן, אולי גם אחרי שאתה מתגרש, קבוצת חברים תופסת מרחק, כי אתה כבר לא בסטטוס המתאים, וזה יוצר מין מצב כזה שאתה מוצא את עצמך לבד. כמו שאמרת, אין עם מי לדבר. יש לי את המשפחה שלי, יש לי מספר חברות מצומצם, וכולם נשואות. אני לא רואה שאני יכולה לשתף מישהי במצב שלי, כי כמו שאומרים, מי שלא היה שם לא ידע.
וככה אני מרגישה שבאמת מאז שהתאלמנתי, אני במצב כזה, לא הייתי במצב הזה, ולא נעים, וכן, מחפשת באמת שפה משותפת עם אנשים שחוו את אותה חוויה. את נכנסת כבר לקהילה, לרשת החדשה? אני ראיתי שאת שם, את נרשמת. כן, אני חושבת שבין הראשונים. נכון, ואת כבר היית שם קצת הצלחת הייתי שם, כן, רק העניין הוא שמחוסר זמן, אני לא נכנסת יותר מדי, ויש לי איסורי מצפון שלי שאני לא נכנסת, כי אני מאוד נרשמתי, כי אני באמת רוצה להיות שם. אבל לא תמיד זה יוצא, מפני שאני לבד, נופלים עליי המון תפקידים, גם בענייני משפחה, ותפקידים שאני רוצה, זה לא משהו מאולץ, גם נכדים, וגם אני מחפשת עכשיו, אני חושפת את עצמי לגמרי עכשיו, אני מחפשת עכשיו דירה אחרי שאני גרה עדיין בדירה שגרתי עם בעלי זיכרונו לברכה, שזה גם פרויקט בפני עצמו, לחפש דירה, אתה צריך זמן לזה. זהו, ויש לי את הנכדים, ויש לי לתחזק את הבית, ואני באמת עסוקה. וכל יום, היום אני פשוט, היה לי פיצוץ בבית של צנרת, ואמרתי, לא משנה מה, אני עוזבת את הכל ואני מגיעה לפגישה, כי זה חשוב לי. אבל לא יוצא לי תמיד להיכנס במהלך השבוע, אז אני מנסה לפעמים, את יודעת, להשלים פיגורים, אבל אני עדיין לא השלמתי את הכל. אבל אני אבל כן, אני ראית כן שיחה של... בפלטפורמה, ואני כן מתמצאת בפלטפורמה, מבחינה טכנית, אני מאוד טכנית, גם את קצת ראית שם טכנולוגיה. אנשים שקרובים אלייך, נשים שגרות קרוב אלייך, או אנשים באזור לא, אין הרבה. מגורייך? אני ראיתי, אבל יש אולי אוקיי, שלוש נשים, לא יותר בינתיים. אוקיי, אבל אוקיי, כן, אבל הסתכלתי על זה ושמתי לב שיש, אוקיי, זה כן, שלב כן, יש ראשון, מישהי לראות חדשה מי... שנכנסה, שאני לא זוכרת את שמה, אבל ראיתי שפתאום שהיא מחיפה, אמרתי, יופי, הצטרפה עוד אחת מהאזור. אבל כן, אני באמת מחפשת את זה. אז אני חושבת שזה הדבר הראשון אולי הכי קל לעשות בקהילה שלנו, שלא צריך לעקוב אחרי כל מה שקורה, אלא פשוט אם יש משהו שדווקא חברתיות והרצון כן לצאת מהאזור הנוחות שאת אומרת שאת רוצה עכשיו, אז דווקא דרך אנשים שאת לא מכירה ואת יכולה עכשיו להתחבר, וגם הם פה בשביל מאותו רצון, אז יכול להיווצר משהו מאוד נחמד. אז סתם ככה אני אומרת את זה כי... אין לי ספק אז בזה. מהסיבה הזו אני פה. כן, אז מדהים, אז מהסיבה, יופי. אני ישר קפצתי על שראיתי שאת יוצרת את הקבוצה הזו, אז אמרתי, אוקיי, זה תפור עליי. אבל החוסר זמן הזה, להיות יותר שותפה, זה כאילו, אני מרגישה שזה לא, אני לא מספיק מעורבת. את לא צריכה להיות, את מאילוצים, לא... מאילוצים שונים, כן? אבל את לא צריכה להיות, המערכת הזאת היא לא כזאת כמו בפייסבוק, שדווקא את צריכה להיות, להפך, אולי את לא צריכה להיות פעילה, אולי דווקא רק חברה חדשה יכולה לעשות לך בדיוק את מה שאת מחפשת, וכרגע זה הדבר, את לא צריכה, זה לא בשלב דורש ראשון, שתהיה, כן, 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 נכון. זה לא בכלל לא דורש להיות הרבה ולהיות פעילה, ולא בהכרח, לא בהכרח, דווקא זה מה שיפה פה, שזה לא דורש ממך להיות שם ongoing כל הזמן, בעיניי זה היתרון. לגמרי, נכון. יופי, אז הנה, אז כבר יש לנו את רואה, את התחלת חשיפה איתנו ממש ראשונה. בהתחלה, לא, את כן, התחלת איתנו די בהתחלה, יש כבר מעל 280 אנשים, שזה די יפה, כי באמת, אנחנו רק התחלנו להניע את זה, יש כבר אירועים, יש כבר פעילות, יש כבר התחלה של איזה מופע, נקרא לה. אז באמת נכון. היום אני אומרת, גם לשים לב מה שיש ולהגיד לא יש מתאים לי, ניתוקים. דרך אגב, אני מרגישה שיש ניתוקים, אולי זה רק אצלי? לא, יש קצת בעיות אינטרנט היום, כל היום אוקיי. בגלל המזג האוויר. אבל בסדר, מיכל, אחרי זה גם נחשוף ונראה לך כבר את הדברים שקורים שהם פיזיים. שגם את יכולה להחליט ללכת לאיזה אירוע ולפגוש ולהיות שם, רק להיות לגמרי. במקדש הזה. אז יופי, איזה כיף. אז תודה, כיף, ממש מיכל. כיף. בכיף. יש עוד מישהי שרוצה לשתף, קצת לספר אם היא הייתה, או מה הייתה, אם הייתה לה איזושהי חוויה, או מישהו שהיה, יש לנו את הרעיון פה גם. יש פה חברות שנכנסו עכשיו כמה דקות אחרונות ולא הספקנו לברך, נשמח אם תפתחו מצלמות, שיהיה לנו איתכם את הדרך לתקשר. הרן, מה שלומך? ספר לנו.
המיוט, אתה עדיין המיוט. לא שומעים אותך. הנה, פתחתי. שומעים? יש, כן, שומעים. מה שלומך, יקירנו? אני לא טכנולוג גדול, אז לקח לי קצת זמן לפתוח את המיוט. הצלחת. קודם כל אני שמח להצטרף למיזם. אמרתי לך כבר שאת יכולה להמשיך לדבר, אתם יכולות להמשיך לדבר בלשון של בנות, לי זה לא מפריע, אני חי עם זה טוב מאוד. כל השנים שעבדתי הייתי סמנכ"ל משאבי אנוש, והייתי מוקף בנשים עובדות והכל בסדר, לי זה לא מפריע. אני אגיד קצת, קודם כל אני גר ברעננה, אני בן 72, מרבית שנותיי עסקתי בניהול משאבי אנוש זוטר בינוני, וסיימתי בניהול משאבי אנוש בכיר, וב10-13 שנים האחרונות הקמתי מיזם שעוסק במתן מענה לאנשים שפורשים לפנסיה, אוקיי? זה התחום שאני עוסק בו, ואני התחברתי למיזם הזה, קודם כל השם של המיזם מדהים, אוקיי? זה, איך אומרים? זה שם תופס והוא שם נכון, והוא גם מיד מכוון לאוכלוסיית האנשים שאנחנו רוצים שיהיו במיזם, ואני מאוד, אני חושב שהשם מעולה. עכשיו, אני בגלל תחום העיסוק שלי שהוא התמחות בליווי אנשים בתהליכי פרישה לגמלאות, אני רציתי להציע גם, התחלנו לדבר על זה אבל עוד לא סיכמנו, כי אני חושב שהמרחבים שאתם הולכות לפתוח צריכים לתת מענה לתחומי העניין של אנשים בני 60 פלוס, אוקיי? עכשיו, אני חושב שאפשר גם להגיע לקטגוריות, והקשבתי לאישה המקסימה שדיברה לפניי, אפילו להגיע לירידה לקטגוריות של אלמנות, כן? שיש להם את התחומי עניין שלהן. אני נשוי, אז סביר להניח שזה מעניין אותי פחות, אבל אפשר לפלח את זה לפי תחומי עניין. כשאני הצעתי את השירותים שלי, באמת בעולם תוכן של פרישה, הכנה לפרישה, התמודדות עם פרישה, יציאה לדרך חדשה, הבנה שזה לא סוף העולם, יכול להיות שזה התחלה נהדרת, וכל מה שקשור לתחום הפרישה. זהו, אני רשום לסייט, וכמו קודמתי שדיברה, לכולנו איכשהו יש לוח זמנים מאוד צפוף, ואין הרבה זמן פנוי, אבל הנה, היום מצאתי זמן לעלות ללייב, ואני שמח על כך, ואני אשמח להשתלב באופן כזה או אחר בפעילות שלכם. כן, מעולה. הרן, קודם כל תודה, כי זה פרגון הכי גדול זה שאתה פה, כי אנחנו יודעות כמה לגברים יותר קשה, נקרא לזה לא קשה, אבל יותר קשה להביא אותם אלינו, אבל הם יגיעו גם. אני מאמינה שיהיה פה מרחבים מספיק מגוונים, שהרבה אנשים ימצאו פה את המקום הטוב והנכון להם. אנחנו עוד לא יודעות להגיד איך זה ייראה, בדיוק מה יהיה, אבל אנחנו עושות צעדים מאוד קטנים ובודקות, בודקות, רואות, כן, כן, לא, ככה, זה תוך כדי תנועה. אז נשמח גם לדבר איתך שוב, אחרי שדיברנו לפני חודש ופלוס, לחשוב ביחד אולי על רעיונות שבאמת יכולים להשתלב עכשיו בתוך המרחב הקיים, ווואלה, כן, הכל פתוח. תודה רבה. תודה לך. כיף. אולי יש עוד כמה גברים שהיו רוצים להצטרף איתך. אני אמליץ להם. כן. יופי, על הכיפק. אני חושבת שגברים, אני חושבת שוב, אנחנו מנסות לפצח את זה גם, למה רק נשים? כי בעבר הייתה לי קהילת נשים, ואוקיי, באופן טבעי דיברנו לנשים, אבל
כבר הרבה זמן, מאז שחזרתי להפעיל את הקהילה, אני כל הזמן אומרת, זה פתוח גם לגברים, אבל עדיין הם לא פה, וגם, לא, זה בסדר, אנחנו יודעות שנדרשים דברים אחרים כדי לנסות להבין מה נדרש, או מה צריך. אז אולי תוכל גם לעזור לנו בסיור מוחות הזה, כי יכול להיות שיש משהו שאנחנו מפספסות. בשמחה. יופי. קודם כל, אני רוצה להגיד למיכל שאת ממש נגעת, חשק לי רק חיבוק לא וירטואלי, אבל חיבוק אמיתי לתת לך, כי זה באמת המשפטים שאמרת, מהצד שלי הוקרת תודה על מה שיש. זאת אומרת, כל עוד יש את הבעל ואתה חי בזוגיות טובה, אז זה באמת להוקיר תודה, והחיבוק הוא וירטואלי, אבל הוא חיבוק חזק, כאילו עם המון עוצמה, כאילו אם הייתי גרה יותר קרוב אלייך, אז הייתי באה, עכשיו, עם האוטו, מגיעה אלייך, אבל זה קצת רחוק. וואו. תודה. ונסעתי 1.5 שעה מכפר עזר, אז את יכולה לתאר לעצמך שזה היום אני לא אעלה על הרכב, אבל באמת, מאוד נגעת. תודה רבה. כן, אני בעולם שלי, אני תכף אגיד למה אני מזכירה את זה, אני העשרתי את עולמם של עשרות אלפים בהרצאות, ומנעד הגילאים היה בין עד נניח 60, בערך עד 60, בהמון תחומים. אז לכם, אם תחליטו באיזשהו שלב שאתם רוצים לשלב בפעילות כזאת, הרצאות, שזה יכול להיות הרצאות גם בריאות, מאוד מעניינות, ואפשר יהיה לשאול מרצים בנושא בריאות, בנושא גנטיקה, המון תחומים, אפשר ליצור את הקשר הזה. א', זה חושף את המרצים, אני גם נמצאת בכל מיני קבוצות מאוד גדולות, שאני רואה מה ההרצאות האלה עושות לאנשים, וזה יכול להביא לקהילה הרבה מאוד אנשים, זאת אומרת, מכיוון שאת פתחת את זה לזום, אם זה היה רק מפגשים פרונטליים שעשויים מהם להיות יותר בעייתיים, אז לא הייתי מציעה את זה, אבל אם תחשבו, ובאמת אני מוכנה, אין תחום שאני במשך 15 שנים לא נגעתי בו, מ-AI ועד כל תחום, ביטחון. אז זה יכול ליצור פעילות שנוגעת בגיל הזה. זאת אומרת, אם מדברים על רפואה, אז רפואה של גיל 60 פלוס. אפשר לחשוב על האופציה הזאת. אני אישית עוד לא יודעת מה אני רוצה, כאילו זה עוד רק צעדים ראשונים, אבל כן לסיורים, כן כמו שאת עוסקת בצילום דיגיטלי, מאוד מעניין, תחום מצוין, אבל אני יודעת שעכשיו אתם עושים את זה רק באורות, ראיתי שמישהי התנדבה מהמושב אורות, אז כעיקרון אם יחשבו על תחומים אחרים או לאזור המרכז, יכול להיות רעיון נחמד. כן, תודה, את הרצון שלנו כרגע זה גם לייצר את המפגשים שיהיו דווקא פיזיים, כי יש לנו עניין שאנשים יפגשו כל עוד אפשר, אז אנחנו עכשיו יצרנו את המפגשים הראשונים, אני עשיתי השבוע את הראשון, זה היה אצלי בבית, השבוע גם אצל ענת שניידר, שהיא חברה בקהילה, אז היא עושה אצלה במושב בר גיורא, שבוע הבא, כאילו אנחנו מתחילות ליצור מפגשים שהם יהיו דווקא עוגן, כן, למשהו פיזי, כי הזום, כולנו בתוך הזום, כל היום יש מלא דברים, אבל זה קצת אנחנו פחות רוצות את הזום, כי יש לנו עכשיו, נגיד עכשיו המפגש הזה, הוא מפגש פתוח, חופשי, אבל זה לא משהו שאת יכולה לצרוך, כי את ההרצאות האלה אפשר לצרוך, את התוכן אפשר לצרוך היום בכל מקום, ואת זה אנחנו פחות רוצות, זה פחות הפורטי שלנו, אנחנו יותר רוצות לייצר את החיבורים, הנה עכשיו במפגש, את התרגשת ממה שאמרה מיכל, אולי אחר כך תרימי אליה טלפון או תכתבי לה הודעה, זה מה שאנחנו רוצות ליצור, זה לא עוד הרצאה, זה לא עוד תוכן, יש תוכן קיים, בכל מקום היום באמת בנגיש מאוד. לנו יש פה עניין אחר, הרבה יותר משמעותי, שחסר היום בעולם הכללי, גם צעירים אגב, וגם אצל בוגרים, אנשים בוגרים שקצת מרגישים מנותקים, או הרבה פעמים הרבה מנותקים, סתם דיברנו, אני סיפרתי על התחושת ניתוק שלי, מיכל סיפרה, על מה שהיא חובה, כל אחד יש לו את חוויית הרצון לצאת קצת מהבית, לצאת קצת מהמרחב המוכר ומהידוע ומהדברים והמטלות וההתחייבויות והאחריות שיש לכולנו, זה הדבר שאנחנו רוצות ורוצים לייצר פה, גם זומים אבל לא רק. אז תודה על הרצון, אנחנו כרגע פחות רוצים גם מבחוץ אנשים שיבואו, אנחנו רוצים
למשל את ההרצאות שלנו שאנשים מתוך הקהילה ייצרו, זה הרצון שלנו, שהם אלה שייצרו, שיערכו בבתים שלהם. המפגש יהיה למשל אצל ענת, מפגש חברתי, מקצועי, כי יש את עולם התוכן שלה, סביב שולחן, סביב יין טוב, כאילו הולך להיות פה משהו שהוא שונה, אחר. אז זה מה שאנחנו בעצם מנסים עכשיו ליצור, קצת לחזור לעולם הישן יותר, סביב המדורה נקרא לזה. אז גם החיבורים, אנחנו עושים חיבורים בין העולם הישן לעולם החדש, בין הרצון להיות בזום, בין הרצון להיות בחוץ, כאילו זה עכשיו. אז נשמח לכל רעיון, באמת לכל איזושהי אפשרות שאולי אתם רוצים לארח בבית שלכם, ליצור אצלכם מפגש, זה גם משהו שאנחנו נותנים לו מקום עכשיו, אז הכל פתוח. אוקיי, תודה עירית, עכשיו למשל סתם סימה, יש לי את סימה מול העיניים, אני מכירה את סימה עוד מהקהילה, אז סימה היא אומנית, אני בטוחה שהיא מתעשה אצלה מפגש, סתם מפגש שהוא גם תוכן, הכל בתשלום אגב, זה לא בהתנדבות, יש לנו מודל עסקי לכל הדבר, כן? לא נדבר על זה עכשיו, אבל כל מי שרוצה לארח אצלו, זה חלק מתהליך שאנחנו כבר יצרנו לו איזה תרשים זרימה של איך זה עובד, אנחנו פה עוזרים בקידום, בשיווק, בהפצה, איך אנחנו עושות את זה. אז אני אומרת שיש פה גם את הפלטפורמה הזאת, כדי להקל עליכם, ליצור את המפגשים בבתים שלכם, וגם להרחיב אולי את מעגלי העסקים שלכם, גם להרחיב את מעגלי החברים שלכם, אפילו מיכל אולי אם הייתה רוצה בביתה לארח איזה ערב, זה גם אפשרי, הכל אפשרי, הכל פתוח. בגלל זה אנחנו יצרנו את המפגש הזה הלא רשמי, גם ותכף ניתן לו קצת, באמת חשוב לנו לשמוע אתכם, מה אתם רוצים, מה אתם חושבים, מה היה חסר לכם היום. אני יכולה להגיד שאני באתי ממקום שהיה לי חסר מקום לביטוי. פחות המפגשים, יותר מקום לביטוי. אני אוהבת לכתוב, אני אוהבת לצלם, אז הפלטפורמה הזאת הייתה בשבילי מושלמת. אני פחות אוהבת, או לא פחות אוהבת, פחות חסר לי המפגשים הפיזיים, אוקיי? אז מתאים משהו אחר, ולמיכל אולי יתאים יותר מפגשים פיזיים, ולא משהו. כל אחד ימצא לעצמו מה מתאים לו בתוך המערכת הגדולה, ואנחנו חשוב לתת הרבה אפשרויות. אני יכולה לומר משהו, נוגה? מה? אני יכולה להגיד משהו? בוודאי, את יכולה ורצוי שתגידי משהו. אני חושבת שאנחנו לא המצאנו שום דבר חדש, אלא אני פשוט מסתכלת על זה הפוך. אנחנו היינו בכזו קדמה ובכזה שפע, והיה לנו הכל, והיינו כאלה נאיבים, וכאלה, באמת, לא רצינו לפתוח את הראש ולא יכולנו לפתוח את הראש. לא יכולנו להבין כמה נורא יכול להיות לנו, וזה קרה, לצערנו הרב. ואני זוכרת את התקופה של הקורונה, שאת באמת הלכת לכיוון אחר לגמרי ושונה ולא הסתדר, אבל מאז עוד לא הרגשנו את המגע האמיתי של החברות, כמו שהיינו ילדים בתנועות נוער, ונפגשנו, והיינו תמימים. אנחנו צריכים לחזור טיפה לימי התום, לחברות, למגע. ארצנו קטנטונת, אפשר לנסוע לכל הכיוונים, נכון שיש פקקים, אפשר להתארגן, יש דרום, יש צפון, יש מרכז, הכל אפשרי, הכל אפשרי. שאלה מה הרצון, מה הייעוד של הקבוצה הזו, כי לדבר על הרצאות, אני מניחה שכל אחד בא מרקע שונה, היא יכולה לספר על מה היא עשתה בחיים, וזה יהיה ספר בפני עצמו. אנחנו יכולות פה, יש לנו פער של גילאים, יפית, ב-20 שנה יותר צעירה ממני כמעט, וזה עדיין מסתדר, כי יפית אולי תרצה משהו לרכוש מהידע שלי, מהניסיון שלי. עירית יצאה עכשיו, איך היא אומרת? אני רוצה לגעת ולבחון. זה פשוט לונה פארק, עירית, זה לונה פארק ממש. אני זוכרת שהיינו בתקופה הזו עם נוגה, אנחנו פשוט לא סבנו, והקהילה גדלה עד לפיצוץ, אבל שום דבר לא באמת היה שווה, כמו שנוגה אומרת, המגע, החיבוק, את מאוד ריגשת אותי דרך אגב, שדיברת מיכל, לכל אחד יש את החבילה שלה, ולכולנו נכדים, לכולנו ילדים, אני מצהירה שאני עכשיו בגיל החופש והבחירה, היום בחרתי בעצמי, יש לי נכדות, יש לי ילדים, יש לי בעל שאני מגיל 14 איתו, ונוגה יודעת שאנחנו חברים טובים, אנחנו נוסעים על אופנועים, אנחנו מטיילים בארץ ובעולם, והכל יופי.
אבל כל אחד רוצה את הפינה הקטנה והחמה שלו ולעשות מה שהוא אוהב. כי לפעמים עשינו מה שאנחנו לא אוהבים, ולפעמים נמאס, ולפעמים לא טוב, ולפעמים לא נעים, ולא מקשיבים לנו, והילדים גדלו והתבגרו, והם כבר מבטלים את הדעות שלנו, כי אנחנו כבר זקנים, ואנחנו לא שייכים לדור הזה, ואנחנו צריכות משהו, צריכים, אני בהחלט חושבת שגם גברים צריכים להיכנס, ואני חושבת שזה המקום ליצור את העולם החדש שלנו, ומי שמעוניין. זה העולם החדש, זה לא להקריב שום דבר, אלא רק רצון טוב ולהיות מי שאתה, אותנטי, פשוט ולנשום, זה הכל. זה הכל. אני חושבת שדרך הפלטפורמה הזאת זה אפשרי לעשות? בהחלט, בהחלט. כי אנחנו התפוצצנו, אז היו אלפים בקהילה שלך, וכשאת נשברת לא היה לך, את זוכרת שנפגשנו. את זוכרת שנפגשנו בירקון שם. את היית באמת, זה היה שבר של עצמך, את לא יכולה לשתף את הקהילה בכל מה שקרה לך באופן אישי. אבל פה כשיש רצף של חברות אמיתית, ויש מפגשים, ומערכות אחת את השנייה, זה עובד הרבה יותר טוב, הרבה יותר טוב. אין כמו מגע, אין כמו באמת מציאות. זום כבר סבנו. אז הנה אני עכשיו זורקת לך את הכפפה, אולי תרימי אותה. אולי תרצי לארח אצלך בבית, את כל מי שתרצה, כמובן זה הכל יהיה מובנה, מסודר עם מערכות שעובדות, לא באופן ספונטני, ואולי תוכלי לספר על עולמך, על היותך שוטרת בעבר, על היותך אומנית, על היותך יוצרת, על היותך אשת. אני אגיד לך מה, אני מאז התקדמתי כבר, אני עובדת בגלריה ברמת החייל, אני בגלריה שמכר את הציורים שלי בזמנו, אם את זוכרת, והוא לקח אותי, אני הגלריה. אני בחודש הבא עושה סדנה לחברות, שחברות רוצות להתקדם, כי אני עושה היום עם טכניקה של חומרים ועיצוב וכולי. אני יכולה בלי שום בעיה לארח את כולן, שזה במרכז. רמת החייל זה מרכז, מהצפון לדרום, כולן יכולות. קהילה היא ארצית, כן. אוקיי, אז הנה אני... לא תהיה לי בעיה, ולהעביר לכם קצת ידע, ולגרות לכם משהו שאולי לא הכרתם ולא ראיתם, זה טקסטורות שיוצרות באמת, זה משהו שונה. אם אני מתלהבת עדיין בגילי, אז בואו, זה שווה לכל אחד. אז זה מעולה, זה באמת לשתף מעולמך, אני קוראת לזה, זה אפילו לא סדנאות, אני גם אומרת, עשיתי פה השבוע מפגש, קראתי לו, אפילו לא סדנה על השימוש בטלפון החכם. כן. מקום של בכלל התבוננות וסקרנות ויצירה, לא גם כפתורים, כן, שצריך להבין איך לעשות, אבל זה היה מפגש שהוא באמת נתן פה ביטוי לנשים, לדבר, לספר, לשתף, וגם הטלפון היה בתוך זה. אז אני חושבת שהמקום הזה אנחנו אולי מחפשות משהו כזה יותר היום, ולא עוד סדנאות של ידע ועוד סדנאות, כי יש כל כך הרבה... זה רק לפורקן, גם לשבת בפארק הירקון שם במדשאה ולעשות איזו ארוחת בוקר באמצע שבוע עם כולן גמלאיות ורוצות קצת לדבר וסתם לפרוס סמיכה, תקשיבו זה, באמת, זה משהו שהוא מאוד תמים, מאוד פשוט, ולא צריך להוציא כל כך הרבה כסף ולנסוע מעבר לים ולטוס ולחזור, זה עושים לבד כולם, למרות שהיום אנחנו לא בדיוק יכולים. אבל כן, צריך להיות יצירתי, ולהראות לעירית שהיא תמשיך לבחור ולהתבלבל הרבה, כי יש הרבה מה לעשות. באמת כן, ממש. ואני חושבת שגם הניסיון עושה את שלו, וככל שאנחנו מתבגרות, אנחנו יודעות לא מה היה לפני כמה שנים, היינו בתיכון, באוניברסיטה, בצבא, לא, עוד כמה נשאר לנו. אז את המעט נשאר לנו, אז בואו ננצל אותו כמו שצריך. ממש, זה הגישה שלנו פה, וננצל בטוב, ואנחנו רוצות למצות, לגמרי. ליהנות, כן. כל יום חגיגה, מיכלי, כל יום חגיגה. לגמרי. פשוט ככה, תחליטי שכל יום חגיגה, ותהיה חגיגה. תודה להשראה, תודה על ההשראה, כי את באמת מעוררת השראה, ונהדר. כן, כי אני באתי ממקום נוראי, עם 30 שנה, אני אזרוק להם את זה, בסדר, נוגה, אני יודעת שאת רוצה שאני אגיד. אני הייתי 30 שנה בכלא של אנשים ונשים, גם גברים, גם נשים, מאסרי עולם, רוצחים, פושעים, ואני לקחתי את האומנות ועשיתי מהם בני אדם. שפרשתי, קיבלתי לימודים. ללמוד טיפול באומנות. וזה מה שיצא ממני, כי הנתינה בעצם מביאה משהו איתה, ואני עשיתי את זה,
וזהו, ואני היום מעריכה את החיים פי כמה. יש לי 4 ילדים, יש לי 2 בנים, 2 בנות, ובן אחד בארצות הברית הרבה שנים, אנחנו נוסעים, אנחנו כל הזמן על הקו, והבן אדם הכי מאושר אומרת כל יום תודה מחדש, באמת. שאז נפגשנו בדיוק כשפרשת, נכון? זה היה בדיוק כשפרשתי, נכון, לפני 10 שנים, בדיוק, נכון. בדיוק. וואו, וואו, כמה עבר מאז. עבר תודה, סימה, המון. את ממש השראה, תודה, אנחנו, עוד יש לנו המון מה ללמוד ולשמוע. שיהיה בהצלחה לכולן, ואני פה לכל אחת. אתן יכולות להיכנס, להתקשר, הבית שלי זה סוג של מועדון, אתן יכולות חופשי. בסדר גמור. איפה את בראשון, גרה, סימה? איפה את? בראשון, אני במרכז, אבל המרכז יהיה באזור תל אביב, ששם יש מקום, יש אולם גדול, זה מקום מדהים, מקום מדהים. אתם תהנו אפשר מכל לעשות שם אירועים ומפגשים. ממש, ממש. אוקיי, יופי, נדבר ממש. על זה, יופי, כן, גם אנחנו, יש לנו תוכניות כאלה, לעשות כן, מפגשים כן, שהם כבר בהחלט. כנסים, מפגשים, אירועים, כל מיני דברים שהם כן, קצת יותר יכולות רחבים. להגיע, גם יכולות להגיע לשם. זה לא כמו להגיע לדרום או להגיע לצפון. כן, אנחנו מדהים. באמצע. יאללה, סגור. תודה, הכל. סימה. תמיד אחרייך, את תמיד תהיי הראש. וואי, תודה, איזה מחמאה שאני מסמיקה. אז כן. יופי, תודה לכן. אז הנה, אני אתן רגע ליפית, כי אנחנו רוצים קצת כן לתת עוד איזה אינפוט על מה שכבר קורה בתוך המערכת. אם מישהי רוצה עוד משהו להגיד, רגע לפני שאנחנו נכנסות רגע צוללות לתוך הדיגיטל. לא, אוקיי. טוב, אז אני אעשה לכם סיור קצר במערכת. שוב, היא באמת, תחשבו עליה כמו רשת חברתית מבחינת השימוש, היא מזכירה את פייסבוק מבחינת השימוש, אבל היא מתנהגת אחרת. אבל ההתנהגות היא די מוכרת לנו, זאת אומרת, ברגע ששמתי הרי לכם בצ'אט את הקישור, בצ'אט של הזום, אוקיי? אתם מוזמנות להיכנס בו זמנית כשאני עכשיו מראה לכם. אתם רואות את המסך שלי, רגע. יש? כן. אוקיי. רגע, תמיד התמונות בהדרכה מסתירות לי. אוקיי. אז בעצם המצב כרגע שאני נמצאת בו זה שאני לחצתי על הקישור, נכנסתי לברוכים הבאים, לחצתי על ג'וין ויצרתי פרופיל. אוקיי? רק הצטרפתי למערכת. אז מה יש לי בתוך המערכת? אז עמוד הבית, ברגע שאתם נכנסים אליו, זה עמוד ברוכים הבאים. וזו הרשת שלנו, הרשת נקראת החיים הטובים מעל 60, אוקיי? ובצד שמאל שלה אנחנו רואים את התפריט ובעצם מה התוכן שיש ברשת. אז התפריט הזה מורכב, אני אעבור עליו, מאזורים כלליים של הקהילה, שזה חברים בקהילה, אוקיי? בתוך חברים בקהילה אני יכולה לראות בעצם מי האנשים שנמצאים בקהילה, ודרך המעבר מעל התמונת פרופיל שלהם, אני יכולה או להיכנס לתוך הפרופיל שלהם, או לייצר איתם צ'אט פרטי. עכשיו, מה אני רואה בעצם כשאני עוברת מעל חבר שנמצא בקהילה? אז ככה, אני רואה את השם של המשתמש, רגע, שנייה, נמצא פרופיל, אוקיי, של אופיר. רגע, אוקיי. אז אני יכולה לראות איך קוראים למשתמשת, אני יכולה לראות את תמונת הפרופיל שלה. אתם שומעות את זה טוב אגב? כן. כן, שומעים. לא, כי הכלבה שלי בשיגעון, אבל כנראה אתם לא שומעות את זה. את עצמי אני לא שומעת. אז יש לנו בעצם את תמונת הפרופיל, יש לנו את תמונת הנושא שאופירה העלתה, אוקיי? אנחנו יכולים לראות בעצם איזה שורת מחץ קטנה היא כתבה על עצמה, ומפה לגשת לראות את הפרופיל שלה, ולנהל איתה צ'אט פרטי, אוקיי? אז אם אנחנו מסתכלים רגע על העמוד הזה של החברים בקהילה, אז אנחנו רואים בעצם כאן טופ ממברס, הכוונה היא מי החברים הכי פעילים בקהילה, אוקיי? כאן יש לי member near you, מה זה אומר? אני יכולה לראות בעצם מי החברים שקרובים אליי, מי גר קרוב אליי לפי המיקום ששמתי בפרופיל שלי. אוקיי? אז אלה החברים שגרים קרוב אליי, ואם אני ממשיכה לרדת, אני יכולה לראות מי הם המשתמשים החדשים ברשת, ושוב, מעל כל תמונה אני יכולה לעבור ולראות מי הבן אדם, ואם הוא מעניין אותי, להיכנס לפרופיל שלו. אז בואו רגע ניכנס לפרופיל של אופירה, שאני יודעת שהיא מילאה אותו כמו שצריך. אוקיי. אז הנה הפרופיל האישי
רגע, שנייה, סליחה. שנייה, אני צריכה רגע להכניס את הכלבה שלי, סליחה רגע. סליחה, אני מצטערת. אוקיי, אז אנחנו נמצאים בפרופיל של אופירה, אנחנו יכולים לראות מי המעגלים הקרובים של אופירה, אוקיי? הרשת הזאת יודעת לייצר את החיבורים, לדעת מי החברים, מי הזמין את מי, אוקיי? כל המידע הזה הרשת מאפשרת לי לראות מי המעגלים הפנימיים של אופירה. אני גוללת מטה בפרופיל שלה ואני יכולה לראות את מה שהיא כתבה על עצמה. אני יכולה לראות איפה היא נמצאת, וגם את הכישורים האישיים שהיא הכניסה, והכישורים האלה יכולים להיות קישור לאתר או לכל עסק שלכם, לרשת חברתית, למוצרים שאתם מוכרים, כל דבר שאתם רוצים להעלות כקישור שיהיה זמין לאנשים לצפייה, זה המקום להעלות אותו לפרופיל האישי. אם אני ממשיכה לרדת, אני יכולה לראות באיזה מתחמים אופירה נמצאת, וזו הדרך שלי בעצם לראות מה המשותף שלי בין אנשים. רק שנייה. תקוע לי פה הגלילה. אוקיי. אז אני רואה שבעצם אופירה נמצאת במרחב צילום, אומנות ויצירה. עכשיו כן, יש פה דברים שאופירה לא מילאה, אנחנו תכף ניכנס לזה כשאני אתן לכם עוד דוגמה על מה אפשר לראות בפרופיל האישי של האנשים. אז למשל, בואו ניכנס לפרופיל של יעל. אוקיי, יעל, כשאני נכנסת לפרופיל שלה, אני יכולה לראות שהמערכת מסמנת אותו דבר, כן? מי האנשים שקרובים אליה, ואני יכולה לראות גם מה הקשרים שהיא רוצה ליצור ברשת. אני רואה שהיא מחפשת קשרים תרבותיים וקשרים חברתיים. אוקיי, יש אנשים גם שמחפשים קשרים זוגיים, ויש כאלה שמחפשים קשרים אישיים, וכל אלה אפשר לייצר ולסמן בפרופיל שלכם, כדי שמי שיוצר איתכם קשר ידע מה אתם רוצים ומה אתם מחפשים. אוקיי, אז זה בנוגע לחברים בקהילה ולפרופילים האישיים. אם אנחנו ממשיכים לרדת בתפריט, אנחנו נכנסים לעמוד מפגשים ואירועים. אתם רואים? אוקיי, גם בנייד וגם במחשב זה נראה אותו דבר. בנייד התפריט נמצא, בעצם יש 4 פסים, אתם לוחצים והוא נפתח, ואז אפשר ללחוץ ולבחור לאן לנווט ברשת. אז אני נכנסת איתכם כרגע לעמוד מפגשים ואירועים, ואתם יכולים לראות מה הרשת שלנו כבר מציעה. בתוך מפגשים ואירועים אני יכולה גם להראות לכם את האירועים שהיו לנו בעבר, וכבר התקיימו, היה אירוע שנוגה עשתה שהיה מאוד מאוד מוצלח, אוקיי? אלה 2 אירועים שכבר היו ברשת שלנו, והאירועים הבאים, אם אנחנו נסתכל מה אנחנו מציעים לכם כרגע, אז יש לנו את המפגש הקבוע, שכרגע יש לנו סימון בלייב, כי זה המפגש שאנחנו כרגע נמצאים בו, המערכת מסמנת לי שכרגע מתרחש מפגש, וכשאתה נמצא בתוך הרשת ואתה לוחץ על המפגש, אתה בקליק משתתף בו, יש לך קישור, ומאוד קל להגיע למפגשים בזום, דרך הקישורים שנמצאים בתוך המידע של המפגש. אוקיי? הנה, אז יש לנו פה את הקישור לזום. ואני יכולה בלחיצת כפתור להצטרף למפגש זום. רגע. אוקיי. לא נסגר לי. יפה. אוקיי, עוד מפגש, המפגשים שמתרחשים בקרוב, זה ביום חמישי הקרוב, יש לנו מפגש של ענת שניידר. ענת מייצרת לנו בעצם מפגש על התמרה, על הנושא של התמרה, דרך סיפור מקראי, זה הנושא שהיא מביאה למרחב שלה, ובמפגש שלה זה הולך להיות בעצם, היא גם יהיה טעימות של יין שהיא מייצרת, וגם הולך להיות שיח על מה זה התמרה, דרך סיפור מקראי, נושא מרתק ומעניין, בסטינג מדהים לראות את השקיעה, פה מתרחש המפגש, זה בסלון של זה במרחב של הבית שלה. אוקיי? כל הפרטים וההרשמה נמצאים בתוך האירוע שנמצא בתוך מפגשים ואירועים.
אוקיי? שבוע הבא ביום שלישי יש לנו עוד מפגש בזום, ויש עוד מפגש שנוגה מניעה של חברות חוגגות בחצר הזיכרונות, אוקיי? זה גם מפגש חברתי ומיוחד של נשים במושב אורות, כל הפרטים נמצאים כאן, בעצם תהיה חגיגה של סטיילינג, צילומים, שיח אישי ופינוקים במושב אורות, כולכם מוזמנים גם להירשם, כל הפרטים נמצאים בעמוד מפגשים ואירועים שלנו. אז יש לנו את האירוע הזה, ויש לנו עוד מפגש, כמו שנוגה סיפרה בתחילת המפגש, הייתה הצלחה גדולה וביקשו מפגש נוסף, אז מתקיים מפגש של צילום ויצירה בטלפון הנייד, גם במושב אורות ב9 ביוני. אז המפגשים האלה אנחנו כרגע נוסיף עוד ועוד מפגשים, והם יהיו מעניינים ומרתקים, וגם אנחנו מתאימים אותם לבקשות שלכם בקהילה. אוקיי? אז את כל המפגשים ולראות איפה החברים, הכל נמצא מתחת לתפריט של החיים הטובים מעל 60. אנחנו ממשיכים לרדת למטה לעמוד ברוכים הבאים, שזה בעצם העמוד שכל אחד מכם ברגע שהוא מתחבר הוא נוחת עליו. יש פה מידע, יש פה סרטונים עם הסברים קצת יותר עמוקים על הרשת, אתם מוזמנים להיכנס, אתם באופן אוטומטי תיכנסו לתוך העמוד הזה, תעברו עליו, יש שם את כל הצעדים. אחרי שנרשמתם, אתם בעצם נכנסים או מעמוד ברוכים הבאים או מהתפריט למהם הצעדים הראשונים, שכמו שראיתם בחברים בקהילה, מאוד מאוד חשוב לעדכן את הפרופיל האישי שלכם. בעצם הפרופיל האישי שלנו מאפשר לנו את כל הדברים שהראיתי לכם של לייצר מפגש של התאמה בין האנשים, ושהמערכת תדע בעצם מה התחומים המשותפים שלי עם כל בן אדם בקהילה. עכשיו הפרופיל שאני מראה לכם כרגע הוא בעצם פרופיל חדש שעוד לא התקנתי אותו, ובגלל זה גם המערכת לא כל כך מגיבה, אני תכף אראה לכם בלייב איך אני מעדכנת את הפרופיל. אז אחרי שעשינו את הצעדים הראשונים, בעצם הרשת שלנו וכולנו נמצאים בפיד הראשי שנקרא נקודת מפגש, וכל מי שנכנס בעצם הדבר הראשון שעולה לו זה השאלה הזאת של מה היית רוצה לקבל מהקהילה שלנו. ולמעשה כאן אני מזמינה אתכם לכתוב, ואנחנו קוראות בעצם את כל מה שאתם כותבים בעצם, וככה אנחנו מייצרים את התכנים ואת תחומי העניין שרלוונטיים אליכם. אז זה מה שבעצם מכניס בבית הדיגיטלי האלה רק את הדברים שרלוונטיים לקהל שלנו, וכמובן שאין פה שום אלגוריתמים של פרסומות ותרגותים, הכל פתוח, אין פה פרסום ממומן, זו רשת סגורה שלנו, כל מי שנרשם מקבל התראות לדברים שהוא רשום אליהם, אם מישהו הגיב לו הוא מקבל התראה, אם מישהו פנה אליו הוא מקבל התראה, מה זה התראה? זה בעצם הודעה גם למייל וגם לפה, כמו שיש לכם בפייסבוק, מערך ההתראות, אוקיי? עכשיו עוד דבר חשוב שאני רוצה להראות לכם, שזה שיפור חדש שאני חושפת אותו היום, ברגע שאתם נכנסים למעשה המערכת מראה לכם, עושה welcome, אוקיי? welcome יפית, ובעצם יש לי פה צ'קליסט שמראה לי ומלמד אותי מה יש לי ברשת. אז בזמנכם האישי, אוקיי, אני נכנסת ואני רואה שיש פה מפגש של יצירה וצילום בטלפון הנייד. אני נכנסת אליו, ובעצם המערכת מלמדת אותי איך לפתוח מפגשים ואיך להירשם אליהם. אוקיי, אז הנה, עברנו את זה, זה בדיוק אותו מפגש שהראיתי לכם קודם, הוא נכנס לתוך הצ'קליסט, אתם מוזמנים להירשם, הנה, אוקיי? אז אני סוגרת, ובעצם המערכת סימנה לי, אוקיי, את הצ'קליסט הזה עשית. הלאה, ברוכים הבאים, צפו בסרטון היכרות עם הרשת, אז בעצם השלבים האלה מלווים אתכם, איך ליצור פרופיל, הרשמה למפגש החירות, כל הדברים האלה הם בעצם נושאים שאתם יכולים לעבור עליהם בזמנכם הפרטי, להיכנס, מחכה לכם שם מידע וסרטונים שמלמדים אתכם על ההתנהגות במערכת שלנו, אז פשוט תעברו עליכם בזמנכם החופשי אחד אחד. ברגע שסיימתם ובעצם עברתם על כל הצ'קליסטים, הדבר הזה הולך להיעלם לכם, אוקיי? אז זה נמצא שם, עד שאתם תעברו עליהם, עד שתעברו בזמנכם החופשי על כל הסעיפים שנמצאים שם. אני רוצה להראות לכם, ראיתם כמה זה מעניין לראות על חברים אחרים, למה חשוב בעצם לעדכן את הפרופיל שלכם ואיך עושים את זה. אז הנה, אז זה פרופיל חדש שלי שיצרתי, וברגע שאני נמצאת על האייקון, לוחצת על החץ ועל השם שלי, נפתח לי הפרופיל האישי שלי.
זה קצת איטי עם הזום, עוד רגע זה יעלה לי. רק שנייה. אוקיי. אז הנה, אני נכנסתי לפרופיל האישי שלי, וכדי שאני אוכל לערוך, מאוד מאוד חשוב. רגע, התמונות עוד מפריעות לי, שנייה. מאוד חשוב ללחוץ על מצב אדיט, מצב עריכה. אני לוחצת על אדיט. וכאן אני יכולה בעצם לערוך את כל הפרטים, להעלות תמונת נושא, כמו שראיתם אצל אופירה. אני לוחצת, שמה כרגע, אני סתם מעלה, כן, אל תתייחסו לתוכן. זה רק לטובת ההדגמה. אני יכולה לשנות את השם שלי לעברית, אוקיי? אם השם עלה לא נכון, כי נרשמתי באיזה הרשמה אוטומטית, יזמית, טכנולוגית ורוחנית. אני רושמת פה פסקה עליי, יש לי פה גם מערך AI שיכול לעזור לי לסגנן את מה שכתבתי, תשתמשו בזה. מאיפה אני? אז אני נמצאת בחדרה. אוקיי, ככה המערכת יודעת לזהות מי קרוב אליי. קישורים אישיים, אני יכולה להוסיף כמה קישורים שאני ארצה לאתר שלי, לפייסבוק שלי, למשהו שאני מוכרת, לכל דבר שאני רוצה לשים בפרופיל האישי שלי. כאן מאוד מאוד חשוב לסמן מה הקשרים שאני רוצה ליצור ברשת, אז אם אני פותחת אני יכולה לסמן, ואז מי שנכנס אליי מבין שאני מחפשת קשר זוגי, אז זה יכול מאוד לקדם את מערך ההתקשרות בינינו. אוקיי, אז אני מסמנת, אני מחפשת את כל סוגי הקשרים האלה ברשת, וזו שאלה פתוחה של מה מעניין אותי. אני אוהבת לדון ברוח, טכנולוגיה, ומאוד נהנית מטיולים בטבע. אוקיי, מי שנמצא בחול מאוד חשוב לשנות את הזמנים כדי שכל אירוע וכל מפגש יופיע לכם בזמנים שלכם. המערכת תדע להמיר את השעות לזמן המקומי, ואני עושה סייב. אוקיי, אז עדכנתי את הפרופיל, אחר כך אני רוצה לחזור אליו שוב באותה דרך. נכנסת לפה, אל השם שלי, מצב עריכה, ואוסיף תמונת פרופיל אישי, ועוד ועוד דברים שאני רוצה לעדכן ולהוסיף בפרופיל האישי שלי. אז למעשה, זה ככה סיבוב קצר של מה אתם יכולים למצוא ברשת. כמו שאמרתי, נקודת המפגש זה בעצם המרחב הפתוח, שפתוח לכולם, וכולם נכנסים אליו, וזה המקום שלכם בעצם להעלות כל סוג של פוסט שתרצו, כולל פוסט היכרות. ואנחנו עובדים על לייצר עוד ועוד מרחבים נוספים ברשת, שהם בעצם תחומי עניין. אז מה שיש לנו כרגע זה את המרחב של נוגה, של צילום, אמנות ויצירה. ויש לנו את מרחב רוח תודעה והתפתחות, שבו ענת שניידר מובילה, ומרחב של המייסדים והמובילים, שענת היא חלק ממנו, שזו קבוצה סגורה, שבה אנחנו מנהלות את הקורס שלנו, ואת הליווי למי שירצה גם להצטרף למובילי קהילה, אנחנו נדבר על זה בהמשך. זהו, עד כאן, אני מסיימת לרגע את השיתוף, אם יש לכם שאלות. עוד להגיד תודה. אז תודה לכם, התקרבנו לסוף המפגש, בעצם הדרך, הנה מיכל יכולה להגיד לכם שהדרך היחידה זה פשוט להצטרף ולהתחיל לייצר מעורבות, זה הדבר היחידי שיגרום לאנשים להתחיל להגיב לכם, לתחומי העניין שלכם, ולבעצם, רגע סליחה, לתחומי העניין שלכם, ולמעשה לכל עניין שנוצר ברשת, הדרך שלכם הוא להגיב, לראות את האנשים ולהתחיל לייצר איתם בעצם איזושהי אינטראקציה. זהו, ואנחנו מצדנו נעלה לכם עוד ועוד תוכן מעניין, נייצר עבורכם מפגשים, נלמד מה הצרכים של הקהילה, ונלווה אתכם גם דרך הקשיים הטכנולוגיים, ואני מקווה מאוד שמיכל אולי תוכלי להצטרף לרשימת השגרירים, לאנשים שמתקשים וצריכים עזרה, לפעמים נתקעים בכל מיני דברים קטנים, אז לעזור לי גם במערך התמיכה. אוקיי. זהו, אז ככה אנחנו גם בחיתולים, אנחנו מייצבות ומעצבות את הרשת, מביאות עוד אנשים, מביאות עוד תחומי עניין, וזהו, אנחנו מאוד שמחות ומאוד ככה רואות את הדבר הזה שיש לו המון צורך,
ואתם כמובן חלק מכם, אז זה מאוד חשוב שנשמע אתכם, שנראה אתכם, לא אנחנו אתכם, אתם אחד את השני, המקום הזה פתוח עבורכם לייצר אינטראקציות. אם אתם צריכים, מחפשים שותף לטיול, מחפשים רעיון לספר, כל דבר כזה זה המקום להעלות אותו כרגע ברשת הפתוחה. וזהו, נוגה, עוד משהו? זהו, תודה רבה שהצטרפתם, אנחנו נפתיע אתכם בכל פעם בכל מיני עניינים חדשים, וזהו, אני מקווה שנתראה בקרוב בעולם האמיתי. הפיזי. כן. הפיזי, כן. אז יופי, תודה, ושיהיה תודה לך טוב רבה, תודה לכולם. רבה, באמת תודה. לילה טוב. ומיכל, לילה את טוב. מוזמנת לדבר איתי אחר כך אם בא לך שניכנס קצת יותר לעניינים שלנו כן, האישיים. בסדר גמור. בשמחה. יופי, אז תודה, שיהיה ערב נעים. תודה לכולם. ביי, תודה רבה. תודה. ביי ביי.